המפגש של היום בעצם הוא מדבר על התנהגות של בעלי חיים, בעצם אני מאלפת כלבים, אני נמצאת בעצם כבר 6 שנים בתחום הזה של אילוף כלבים, והתחלתי בעצם, קודם כל, כמובן שאני גם קשורה לאגודה וכל האהבה לבעלי חיים קיימת כל השנים, אבל מעבר לזה, כשאימצתי כלבה ואימצתי אותה מפה, אני פתאום גיליתי ש... יש הרבה בעיות וצריך בעצם לפתור אותם, ומה שאני אציג היום זה בעצם איזשהו סוג של תקשורת ביניכם, בעצם בין אנשים לכלב, ואיך צריך לדעת לתקשר איתו מבחינת הפסיכולוגיה של הכלב, מבחינת היררכיה, כי כלבים הם בכל זאת חיות להקה וצריך לגרום להם להבין בעצם איך הם יודעים בעצם את מקומם בתוך הלהקה הזאת. אז בעצם מה שאנחנו נעשה היום, אני קצת אסביר לכם באמת בין התקשורת שלנו כבני אדם לבין כלבים, איך הם חושבים את התהליך חשיבה שלכם, כדי שיהיה לכם יותר נוח לעבוד עם הכלב שלכם ולהבין איך הוא בעצם מבין דברים. וכמובן איך להבין, לגרום לכלב בעצם להבין איפה המקום שלו בלהקה שלכם, כי זה בעצם חיות להקה כלבים, ואם הם נכנסים לתוך המשפחה הם צריכים לדעת איפה הם אמורים להיות ממוקמים בתוך המשפחה הזאת, כדי שבאמת הם יעשו את הדברים כמו שאתם רוצים ולא כמו כמו שהכלב רוצה בעצם. אז קודם כל, בוא נתחיל מזה, מבחירה של הכלב. הרבה פעמים אנחנו עושים איזושהי שגיאה בבחירה של הכלב מראש. אנשים שרוצים לבוא ולאמץ כלב לא אמורים לעשות את זה על סמך המראה החיצוני, אלא להתאים את הכלב בעצם לצרכים שלכם ולהבין מה הצרכים של הכלב. לצורך העניין, אם יש משפחה שלוקחת למשל אסקי סיבירי רק כי זה כלב מאוד חמוד עם עיניים כפולות והמון פרווה, אבל בסופו של דבר לא מבינים באמת מה הוא צריך ואיך הוא מתנהל, וכלב אסקי סיבירי זה כלב שמאוד מאוד קשה לאלף אותו מבחינת המשמעת שלו ומבחינת הצרכים שלו, זה המון פעמים כלבים שמאוד צריכים מגע של אנשים וצריכים כל הזמן להיות בתוך להקה, וברגע שהם נשארים לבד הם מייללים, אז צריך לדעת איך להתנהל איתם ובעצם לבחור נכון, להתאים כלב לצרכים שלכם, לא לבוא סתם כי ראיתם איזשהו כלב והוא נראה לכם מאוד מאוד יפה, אבל אתם לוקחים גור שצריך המון תשומת לב ואתם לא נמצאים בבית 12 שעות. בעצם מה שיקרה פה זה שאותו כלב יצטרך להישאר כל השעות האלה בבית, ואין מי שיחנך אותו וילמד אותו איך עושים צרכים בחוץ, אין מי שילמד אותו במה מותר לגעת ובמה אסור לגעת, יהיה לו נורא משעמם בבית בשעות האלה. בסופו של דבר הוא יגיע למצב שהוא כלב בוגר בן שנה ועדיין לא יודע בעצם מה זה לעשות צרכים בחוץ. בסדר? אנחנו פה בבעיה של לחנך כלב. כדי לחנך כלב אני צריכה לראות מתי הוא טועה, אני צריכה לתקן אותו מתי שהוא טועה, ולחילופין, אם אני רוצה בעצם לעודד אותו לעשות דברים, אז אני צריכה לחזק אותו. בסדר? אז קודם כל אנחנו נתחיל מהעניין של איך אני גורמת לכלב בתוך הלהקה להבין איפה המיקום שלו. בסדר? כמו שאמרתי, כלבים הם בעצם חיות להקה, הם מגיעים מהמשפחה של הזאבים. זה אומר שהם חיות בעצם שיש להם היררכיה. יש את האלפא בקבוצה הזאת, ויש כל מיני חברי להקה בכל מיני דרגות, וצריך להבין בעצם איפה המיקום של הבעל חיים הזה. איך הוא יודע בעצם איפה מבחינת המדרג ההיררכי הוא נמצא, וחשוב שהוא יבין שאם יש בלהקה אלפא, הוא צריך להיות בעצם האומגה, הוא צריך להיות בתחתית השרשרת, בגלל שהוא בעצם כלב במשפחה ואנחנו לא רוצים שהוא ירגיש עליונות על הילדים או לחילופין על הבעלים שלו, על אנשים מבוגרים גם, ובשביל זה אנחנו צריכים לעשות כל מיני דברים. אז הראשון שבהם זה עניין של אוכל. בסדר? אוכל בשביל כלב זה איזשהו יצר מאוד בסיסי. כלבים הם באמת נלחמים על העניין של אוכל. בסדר? אם אני אשים לכלב עכשיו חתיכה של נקניק, סביר מאוד להניח שהוא יתלהב מזה ויתחיל בעצם, ירצה בעצם את מה שאני רוצה לתת לו. אבל צריך להבין שכלב מחונך שמבין שאני בעצם זאתי ששולטת בו, יהיה צריך לחכות בעצם לאיזושהי פקודה ממני ולקחת את האוכל. לא יכול להיות שנגיד אני ארצה להוציא מהכלב שלי אוכל והוא יחשוף עליי שיניים או לא ייתן לי להתקרב אליו בזמן שהוא אוכל. אז בשביל לעשות את זה בעצם כלב צריך להבין שאני זאתי ששולטת במזון שלו. מה זה אומר בעצם? שקודם כל אני צריכה לתת לו ארוחות מסודרות. בסדר, מאוד חשוב שכלב למשל, אם אנחנו מדברים על גור,
גור צריך לאכול עד גיל חצי שנה, שלוש פעמים ביום. כלב בוגר, אפשר לתת לאוכל פעמיים ביום, אפשר גם לתת פעם ביום, תלוי איזה כלב זה, איזה סוג הוא, אם הוא קטן או גדול. אבל ברמת העיקרון, מבחינת האוכל, חשוב שהארוחות יהיו מסודרות, חשוב שהוא ידע מי נותן לו לאכול, אם לצורך העניין יש ילדים קטנים בבית, אפילו כדאי שהילד הקטן הוא זה שייתן לאכול. אני לא מדברת על ילדים בני שנתיים, אבל ילד בן 6-7, אין בעיה שהוא ייתן לכלב את האוכל שלו. ככה הוא מבין שמי שנותן לו לאכול בעצם, הוא מעליו במדרג ההיררכי. בסדר? הוא מעליו מבחינת ההיררכיה. ואז עושה בעצם איזושהי סיטואציה שהוא מבין שהילד הקטן הוא מעליו. אוקיי? אז זה מהבחינה של אוכל וארוחות מסודרות, ככה הוא יודע מתי אני כן נותנת לו לאכול. גם מבחינת האוכל, צריך מדי פעם לבדוק, לבוא כן לגעת לכלב באוכל, להכניס את היד לתוך הקערה של המזון, להרים את הקערה, להוריד אותה בחזרה לרצפה, לראות שאני באמת יכולה להתקרב לקערת אוכל של הכלב שלי. אוקיי? מבחינת כשאתם אוכלים, הרבה כלבים יש להם נטייה לשבת לידכם ולבקש אוכל. בעצם העובדה שהוא יושב נגיד ליד השולחן ואני באה ומוציאה מהצלחת שלי ונותנת לו בעצם שאריות, גורם לו להבין שוואלה הוא הוציא בעצם חבר להקה שהוא במדרג היררכי יותר גבוה ממנו, ברגע שהוא הוציא ממנו אוכל הוא מבין שהוא משתווה לו במעמד. בסדר? אז זה מאוד חשוב שמבחינת האוכל בעצם לא לתת לו לאכול מהשולחן. מבחינת אוכל לכלבים, אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה, כי גם יהיה פה איזושהי הרצאה בנושא תזונה, אבל בעיקרון, כלב אמור לאכול את האוכל שלו, הוא לא אמור לקחת אוכל שלכם. מבחינת האוכל, כן כדאי שזה יהיה בעצם בצורה מסודרת, כן כדאי להגביל את הכלב, לא להשאיר לו יום שלם את הקערה של האוכל שלו בבית. ברגע שכלב שמים לו את הקערה, אתם צריכים לחכות משהו כמו רבע שעה, גג חצי שעה, אם הוא לא סיים לאכול, לוקחים, נותנים לו מקסימום בארוחה הבאה את מה שהוא יחסיר מהארוחה הקודמת, והוא לא יישאר רעב. גם כלב ש... למה לא להשאיר? כי את רוצה בעצם להגיד לו שאת זאתי ששולטת לו במזון. בסדר? זה מאוד חשוב שהוא ידע שכן, יש כלבים מאוד דומיננטיים שברגע שהם שמים להם את הקערה של האוכל, אי אפשר גם להתקרב אליהם. בסדר? וחשוב כאילו שכלב כן ידע, ידע שאת זאתי שבעצם... במדרג ההיררכי מעליו, את שולטת עליו. מבחינת גור מאוד חשוב להבין שהעניין של חילוף חומרים הוא מאוד מאוד מהיר אצל גור. זה אומר שאם נתת לו לאכול עכשיו, מחכה רבע שעה, משאירה לו את הצלחת, ואחרי רבע שעה שהוא סיים לאכול, צריך כבר להוציא אותו החוצה. אז הוא כבר יצטרך לעשות קקי. עכשיו, מהבחינה הזאת יהיה לך יותר קל לחנך לצרכים, כי הוא יתחיל ללמוד. תתחילי לשלוט על מתי הוא אוכל, מתי הוא עושה קאקי, בצורה כזאת הוא יתחיל להתאפק. האינטרס של כלב בסך הכל זה לעשות בחוץ. בסופו של דבר הוא גם ירצה לעשות בחוץ. אז ברגע שאת מתחילה לחנך אותו מבחינת הצרכים, ואת כבר שולטת בעניין של הקאקי, גם הפיפי יגיע, ייקח קצת יותר זמן, אבל זה יהיה... ברגע שהחילוף חומרים אצל כלבים, אצל גורים, הוא מאוד מאוד מהיר. ברגע שאני נותנת לו לאכול, וכדאי לתת לאכול גורים עד גיל שנה, זה אוכל לגורים, בסדר? אז נותנים אוכל, אתה נותן לו בעצם את האוכל, מחכה את הרבע שעה שהוא סיים לאכול, מהרגע שהוא סיים לאכול, ואז להוציא אותו. ואז כבר סביר להניח שהוא יעשה בחוץ. אחרי שנה זה כבר עניין של שגרה של הכלב. בסדר? אחרי שנה זה כבר, הכלב כבר יכול להתאפק, הרבה יותר שעות, אבל אם תעשה לו את זה בצורה מסודרת, ועדיין תיתן לו אוכל בצורה מסודרת, טיולים בצורה מסודרת, כלב זה חיה שמאוד אוהבת את השגרה. בסדר? אז חשוב כן לשמור על איזושהי שגרה מסודרת, בצורה כזאת אתם תצליחו לחנך אותו לצרכים ולא יהיה פקשושים. אז מבחינת אוכל, כמו שהסברתי, כדאי ארוחות מסודרות, ומאוד חשוב לא להוציא אוכל מהפה שלכם ולתת לכלב. מבחינת שאריות, אם אתם כן נותנים לכלב, בזמן שהוא אמור לאכול, לא כשאתם אמורים, לא כשאתם אוכלים ויושבים סביב השולחן. בזמן שאתם אוכלים סביב השולחן, הכלב כן צריך ללכת למקום שלו ולא לשבת לידכם ולהסתכל בעיניים ולהיות הכי מסכן בעולם, כי אחרי זה אתם תשבו. אבל אפשר לתת לו אוכל כשאנחנו יושבים לאכול והוא נמצא, אצלנו זה בכלוב כי היא עדיין גורה. להצים לה אוכל בכלוב בזמן שאנחנו אוכלים, או שזה לא מומלץ? אם זה השעה, אם זה השעה שהיא אמורה לאכול, אין בעיה. אין בעיה שזה במקביל? זה לא משנה. אם היא אוכלת את האוכל שלה וזה בזמן שהיא אמורה לאכול, זה בסדר. אם זה בזמן ארוחה שלה.
אמרת לתת אוכל לפני הטיול, ואני שמעתי שיש כאלה שאומרים שזה יכול לגרום להיפוך קיבה. לא, אבל אנחנו מדברים על על גורים. מבחינת כלבים גדולים, אם את יודעת שאת הולכת לטיול ארוך וכאלה, אז אוכל אחרי. בסדר, אצל כלבים גדולים, אם הם יוצאים על קיבה מלאה, יכול להיות עניין של היפוך קיבה, ובאמת לא מומלץ לעשות. מה אתה אומר? היפוך קיבה זה זה נפוץ יותר אצל כלבים גדולים, זה שיש, כשהם אחרי שהם אכלו והקיבה עמוסה והיא עובדת, אם הם קופצים ורצים, כל המעי שלהם מסתבך, נהיה שם איזשהו קשר שלא יכול להיפתח, והבטן מתנפחת, זה גורם להם בסופו של דבר למוות, אם לא תופסים את זה בזמן, זה עניין של שעה, שעה וחצי. בסדר? אז מה צריך לעשות? להאכיל אחרי האוכל, להאכיל אחרי הטיול, בסדר? או לפחות איזה שעתיים. ואז מפה הצרכים שלו אם ככה? אצל כלב בוגר זה פחות קריטי, אצל כלבים בוגרים הם יעשו צרכים בטיול, אם הכלב מחונך, הוא יתאפק. לי חשוב, הסיבוב שאנחנו מדברים אחרי רבע שעה של אוכל, צריך להיות סיבוב לצרכים, הוא יכול להיות גם רק 5 דקות. בסדר, לא צריך להשתולל איתו וכאלה, פשוט להוציא אותו החוצה שהוא יעשה צרכים ולהעלות איתו למעלה. מבחינת ההיררכיה שהיינו, היינו בעניין של מזון, מעבר לזה יש עוד כמה דברים שכלב צריך להבין על מנת להבין מה המקום שלו בבית. מבחינת מקום שהוא אמור לישון בו, הרבה אנשים באים ונורא שמחים שהכלב יושב איתם על הספה או ישן איתם על המיטות, צריך להבין שזה לא נכון מבחינת זה, ברגע שכלב יושב איתכם לידכם על הספה, מבחינתו הוא גם שווה במעמד, אוקיי? זה קצת כאילו להבין איך הראש שלהם עובד, אבל אתם צריכים להבין שגם הכלב הכי פחות דומיננטי, בעצם כלב אפילו כנוע, אם אני אבוא ואני אתן לו אוכל מהפה ואני כל פעם שהוא יישב לידי אני אתן לו מה שהוא רוצה וכל היום אני אחבק ונשק אותו ואני אתן לו את כל הצעצועים ואוכל מתי שהוא רוצה ובעצם צ'ופרים והוא ישן איתי במיטה, גם הכלב הכי פחות דומיננטי בסוף יהפוך להיות כלב דומיננטי. בסדר, ברגע שאני נותנת גם כלב שכביכול אם הוא היה בלהקה של כלבים, הוא היה אומגה, עדיין, אם אני עושה את כל הדברים האלה, אני בעצם מרימה אותו. אוקיי, אני צריכה, צריכים להבין כלבים איפה המקום שלהם, אז הדרך לעשות את זה, זה באמת לסדר את העניין של הארוחות, כן להגביל אותם לגובה הרצפה. עכשיו, מבחינת גובה הרצפה, צריך להבין, אם אתם תיתנו לו לעלות על המיטה, אבל אתם לא רוצים שהוא יעלה על הספה, זה לא תמיד יעבוד. בסדר, כלב לא מבחין בין איזה ספה מותר לו לעלות בבית, לבין איזה, בין ספה אחת לספה אחרת. מבחינתו, ברגע שמותר לו לעלות על מקום גבוה, הוא יעלה על מקום גבוה. בסדר? אבל הם מחפשים באופן טבעי את החום שלנו, אז ברגע שהוא נמצא על הרצפה את לא יכולה אפילו לחבק אותו. אבל את יכולה לשבת איתו על הרצפה. באמת, לשבת איתו באיזשהו מקום, כי ברגע שאת מעלה אותו על הספה, במיוחד גור, את עכשיו בונה לו בעצם את הבסיס. אם היא תישב איתך על הספה, היא גם תישב איתך אחר כך. עכשיו, יכול להיות שהיא תצא בסדר והכל תקין וזה, אבל יש גם הרבה כלבים שזה עושה להם בעיות התנהגות. ואם אני הקציתי לפינה בספה שזה שאלה היא לא תבין. זה לא יעבור. הרגע היא לא מבינה, היא נכון. בשפה. ועכשיו זה גם שלב שהיא עדיין יכולה לעשות צרכים וכל הזה. אני כן ממליצה לכם להגביל אותה, במיוחד עכשיו, אם תראי שהכל בסדר עוד חצי שנה, שנה, אז תהיי קצת יותר מתירנית. כרגע עדיף כן להיות קצת יותר קשוחה בגישה שלה, קצת יותר אסרטיבית, עם קצת יותר גבולות, כי אחרי זה מאוד קשה לעשות הפוך, בסדר? אז זה דברים שכן כדאי לעשות. מעבר לזה, עניין של צעצועים, גם בצעצועים אני רוצה רגע לגעת בזה, קודם כל חשוב, כל הדברים צריכים להיות אצלכם, בסדר? כי הרבה פעמים נוטים לפתח רכושנות כלפי דברים שהם שלהם כביכול. עכשיו יש שני סוגים של צעצועים מבחינת החלוקה שלהם שאני אתעסק, יש צעצועי לעיסה, שזה קונג, אני לא יודעת אם חלק מכם מכירים, שבעצם זה צעצועים חלולים כאלה ששמים בפנים כל מיני חטיפים, ואז הכלב מתעסק עם זה במשך כמה שעות, זה מגיע בכל מיני צורות. זה למשל, אפשר אפילו לקחת את האוכל של הכלב, לעשות ממנו עיסה ולדחוף לבפנים. כלב יכול להתעסק עם זה הרבה זמן, ורצוי שהם יעשו את זה כשאתם לא נמצאים בבית כדי להעסיק אותם, בסדר? עכשיו, כשאתם חוזרים הביתה, תיקחו את זה אליכם, בסדר? אם אתם לא תיקחו את זה וזה כל הזמן יהיה זמין לכלב, לא בטוח שהוא ירצה להתעסק עם זה דווקא כשאתם לא בבית, אוקיי? עכשיו, לעומת זאת, יש צעצועים כמו בובות למיניהם, או חבל, כל מיני דברים שהם צעצועים שנועדו כדי שאתם תשחקו עם הכלב, תשחקו איתם 10 דקות, תשחקו איתם שעתיים, בסופו של דבר זה אמור לחזור אליכם, הכל צריך להיות בבעלות שלכם. אם זה שוכב כל הזמן לכלב על הרצפה, זה לא כל כך יעניין אותו. עכשיו, יש כלבים שמוכנים לעשות הרבה בשביל כדור, בשביל צעצוע, בשביל זה. יש כלבים שכאילו תנו לגולדן כדור והוא עושה סלטות, בסדר? אז חשוב שתבינו שיש לזה הרבה כוח, אבל אם זה כל הזמן זמין לכלב,
זה כבר לא יעניין אותו. אבל אוקיי? אם הכלב נשאר בכלוב... אז, להשאיר לו, אז להשאיר לו צעצוע לעיסה. אחד. כן. להשאיר לו איזשהו משהו, את יודעת, כמו צעצועים, כמו העצם, כאילו להשאיר לו איזשהו משהו שיתעסק. כשאת חוזרת הביתה והוא יוצא מהכלוב, קחי את זה אלייך. בסדר? וגם בתוך הכלוב טיסה, הם לא כל הזמן מתעסקים בזה. אבל כן חשוב שיהיה לו את הדבר הזה, פשוט להפריד בין הצעצועים. כי אם אני סתם נותנת להם את זה, והם מתעסקים עם זה מתי שבא להם, בסוף כשתרצי להשתמש, למשל אם את אפילו בבית, ואת רוצה לראות טלוויזיה, וגור יש לו אנרגיות והוא רוצה שתתייחסי אליו עכשיו, לפעמים זה מה שמטריף אנשים. אז לתת לו איזה משהו להתעסק, ואז בעצם... הוא יעזוב אותך, כאילו, יהיה לך קצת השקט שלך, והוא יוכל להתעסק בזה. בסדר? עכשיו, זה לגבי צעצועים. גם מבחינת משמעת בסיסית, אני לא מדברת על גור בן 3 חודשים, קצת קשה להגיע איתו למצב של משמעת בסיסית, אבל כלב בוגר כן צריך לדעת משמעת בסיסית. משמעת בסיסית, הכוונה לפקודות, לשבת. לשבת הפקודה הזאת היא בעצם עניין של דחיית סיפוקים. לפני שאני רוצה משהו, אני אצטרך להתאמץ בשבילו. אוקיי, אם אני רוצה לחשוב לצורך העניין לצאת לטיול, אז אני יושיב קודם את הכלב, אני אצא מהדלת, הוא יצא אחריי, בעצם הוא מבין שאני זאתי שמבילה אותו, ובעצם גם עכשיו, לפני אוכל, נגיד אם הוא רוצה ממני איזשהו חטיף, אם אני אגיד לו לשבת, יש לזה איזשהו ערך, הוא עושה בשבילי משהו. בסדר? חשוב להבין שכלב צריך להבין את ה... זה חלק מהעניין, ומעבר לזה זה גם נותן לו איזשהו אתגר. כל העניין של אילוף הוא מאוד מאוד חשוב לכלב, מהסיבה הפשוטה שבאמת הם לא עושים איזשהו משהו שהם היו אמורים לעשות שבשביל זה שיבחו את הגזע. אוקיי, למשל לצורך העניין, דיברנו על אסקי סיבירי. אסקי סיבירי אמור לצחוב מסחלות. פה בארץ אין לו מסחלות. בסדר? אין לו כלום. בסדר? הוא לא יכול לבצע את מה שהוא רוצה. דוברמן, אם הוא לא משמש ככלב שמירה באיזשהו, לצערי הרב, הרבה פעמים בתוך מוסכים או דברים כאלה, אם הוא לא עובד, גם אין לו איזשהו אתגר. כלבי משטרה, הרבה פעמים שלוקחים את המלינואה ונותנים להם לשמור או לעשות דברים כאלה, זה כלבי עבודה שכל היום עושים את העבודה שלהם, בסוף היום מקבלים אוכל. הכלב שלכם, כל היום יושב בבית, לא עושה כלום ומקבל הכל, אוקיי? אז תבינו שזה בעצם מה שגורם לבעיות התנהגות, ובגלל זה כן צריך להכניס את המשמעת. משמעת בסיסית זה משהו שאפשר לעבוד עם כלב בדרך כלל בסביבות גיל 50, שיש לו טיפה יותר ריכוז, ואפשר לעבוד איתו קצת על פקודות. זה משהו שמאוד מאוד חשוב לעשות. בסדר? צריך להבין, מבחינת הפירמיד הצרכים של כלב, קודם כל הוא צריך להוציא מספיק אנרגיה, כי כלב שלא יוציא מספיק אנרגיה בעצם... זה איכשהו יצטרך לצאת. תחשבו שאם כלב יש לו X רמת אנרגיה והוא מוציא חצי ממנה, בסוף החצי השני יצא בבית, ואז הוא יצא או בהרס, או בחרדתיות אצל כלבים מסוימים, או באגרסיביות. זה תלוי איזה כלב ואיפה הנטייה שלו. בסדר? אבל חשוב להבין שאם יש לי כלב שהוא מאוד מאוד אנרגטי והוא צריך 3 שעות ביום פעילות, אז אני אצטרך לתת לו את 3 שעות האלה ועדיף בטיול. בסדר? עדיף להוציא אותו, עדיף לשחק איתו, עדיף לקחת אותו לגינת כלבים. אחרת, אתם תסבלו מזה בבית, ורוב האנשים זה מה שקורה, שהם לוקחים איזשהו כלב, ובעצם לא מוציאים איתו מספיק אנרגיה, משאירים אותו בבית, ואז מגיע לגיל שנה, ואז וואו, הרס לי את הבית, הרס לי את הספות, הרס לי... פשוט הכלב משועמם בבית. בסדר? טוב, רוב... אם אתם להוציא אנרגיה בבית, יש פרוזדום נניח ארוך, והוא רץ... אחלה, בסדר. אתם יכולים, בעיקר בחורף. בסדר, אבל כלב גם צריך מצד שני את הטיולים. תחשוב שטיול עם כלב אפילו 30 דקות בחוץ, עם רצועה, שהוא מריח דברים, שהוא רואה דברים, זה גירוי מנטלי מאוד מאוד גדול. בסדר? הוואטסאפ שלו, הרפון. כן, הוא הולך, מריח, בודק מי היה פה קודם. כן, אז זה דברים שהם מאוד חשובים. אז קודם כל העניין של פעילות, כל כלב לפי הרמת פעילות שלו. אני לא יכולה להוציא גורה עד סוף החיסונים. עד סוף החיסונים, כן. אלא אם כן את לוקחת אותה לאיזה מקום שאת יודעת שלא היו בו כלבים אחרים. אם את נגיד לוקחת אותה לחצר של חברים... זה רק אפשרי, היא תשתגע. אתם יכולים להתחיל את החיסונים מגיל 1.5 ואז להגיע לרמה... בגיל 2.5 ועכשיו היא בת 3 חודשים. אוקיי. היא קיבלה כמו את החיסון המשושי הראשון, ואמרו לנו לא להוציא אותה, וזה היה לנו כאילו משימה בלתי אפשרית. זה קצת קשה. אני מציעה לכם, אם אתם רוצים להוציא אותה, זה למקום שבאמת לא היה אף כלב. זאת אומרת, אם זה חצר אפילו בבניין שלכם, שלא מטיילים בכלבים אחרים, זה בסדר. מה שפשוט בעייתי להם, זה כלב, נגיד אם היה כלב שחולה, והוא עשה שם צרכים שלו. בצורך העניין, אם הוא שלשל או הקיא שם,
והוא היה חולה, הוא יכול בעצם להעביר לכלבה שלך את ה... זה לא צריך. זה לא קשור. זה לא חייב להיות באוכל. זה דברים ויראליים. בסדר? זה עובר, היא יכולה להריח את זה ולחלות. זה לא זה. אז בגלל זה אני אומרת, אם תקחי אותה לגינת כלבים, והיה שם כלב חולה, גם אם הוא לא שם כרגע, עדיין, הווירוס הזה קיים. בגלל זה חשוב, כאילו, אם את כבר לוקחת אותה למקומות ומוציאה אותה, זה למקומות שהם כביכול סטרילים, שלא מטיילים שם כלבים אחרים. בסדר? זה קשה? תנסו לעשות את החיסונים, להקפיד לעשות אותם פעם בשבועיים, ולסיים עם זה כמה שיותר מהר. פעם בשלושה שבועות. אז זה תלוי איזה חיסון, כן. זה תלוי בחיסון עצמו. אז, אבל כרגע, כאילו, פשוט זה מסוכן לה. יכול להיות שתוציאו אותה, ומצד אחד, מנטלית, היא יותר שמחה וזה, מצד שני, אם היא תהיה חולה, אז פספסת, כאילו. זה דברים שלא תמיד הם יוצאים. היה משושה, האחרון אפשר? כן, כן. מומלץ לעשות שלושה חיסוני משושה, ואז אפשר להוציא. כן. עכשיו, יש לי שאלה, זה חשוב. אחרי גם שנה. זה חשוב מי יוצא מהדלת כשמוצאים אותה. נכון. קודם את צריכה לצאת, ואחרי זה הכלב. אבל איך עושים את זה? רק אני פותחת דלת, היא כבר... עם רצועה? היא לא קשורה עם רצועה? עם רצועה. אז להחזיק את הרצועה מאחורייך. להחזיק אותה יותר קצר, ולאט לאט שהכלבה תגדל. גם יכולה להגיד לה לשבת, כי היא מאוד רוצה את זה. את יכולה להוריד לה את הטוסיק, לצאת, ואז לזה. צריך פשוט ללמד אותה את הדברים האלה. אם את תתחילי עכשיו, אחלה, הכלבה תהיה לך אחר כך. בסדר? אחרי גיל שנה... כן. אחרי גיל שנה גם נותנים משושה? פעם בשנה. לא, פעם בשנה וכדאי לעשות. הבנתי שאמרו לי שרק בשנה הראשונה, בחיים של השנים. זה כאלה שרוצים לקחת סיכון וזה, אבל כן, כדאי לעשות. כן. עכשיו, מבחינת הפירמיד הצרכים, אז דיברנו על הקטע של פעילות, דבר שני זה העניין של משמעת, שכן כדאי לעבוד, והדבר השלישי, כלב הכי פחות צריך את העניין של עצומת לב. בסדר? כלבים לא צריכים כל היום שיחבקו אותנו, זה הצורך שלנו. אוקיי? חשוב להבין שאנחנו בתור בני אדם עושים בדיוק הפוך, נותנים להם מלא תשומת לב, מלא שטויות, מלא צ'ופרים, פחות משמעת ולפעמים פחות פעילות. בסדר? על העניין של משמעת, רוב האנשים מוותרים ולא עושים בכלל שום דבר שקשור למשמעת, וזה הרבה פעמים יוצר באמת בעיות התנהגות. לא כל הכלבים, אבל עדיין. חשוב מאוד שתבינו שזה כן דברים שכדאי לעשות ברמה הבסיסית. אף אחד פה לא נראה לי צריך שיהיה לו איזה כלב של עוקץ שעובד בקריצות, אבל עדיין. חשוב שכן יהיה איזושהי רמה של משמעת בסיסית, וכן יהיה לכם קשר עם הכלב שלכם, שכשאתם רוצים משהו, צריך להבין שאתם מתכוונים לזה ברצינות. צריך גם שהשפת גוף שלכם בעצם תהיה קצת יותר להגדיל את הנפח גוף שלכם, ומבחינת פנים, צריך שיהיה לכם מבט, זאת אומרת, רציני, כי כלבים קוראים מבעות פנים. אם אני אבוא לכלב ואני אגיד לו לא, אבל אני אעשה את זה בחיוך, זה לתת לו בעצם מסרים כפולים. בסדר? מאוד חשוב כן להתכוון לזה בכל השפת גוף שלכם ובטון שלכם. זה דברים שהם כן חשובים לכלב. בסדר? בגלל זה הרבה פעמים לצערי לילדים קצת יותר קשה לעשות את העניין של משמעת, כי הרבה יותר קשה לכלב לתפוס אותם כאסרטיביים. בסדר? זה הרבה פעמים מגיע בלא וחיוך וריצות וכל מיני זה, שבסופו של דבר הוא קשה לו להתייחס לזה ברצינות, הוא חושב שזה כמו אח שלהם. בסדר? הרבה כלבים וילדים משחקים כאילו ממש הם שני אחים כלבים כאלה. בסדר? אז חשוב להבין שאחרי זה קשה להם לקבל כאילו איזושהי מרות מהכלב. מהילד, סליחה. מבחינת הבנה של כלבים, בסדר? מאוד חשוב להבין מבחינת פסיכולוגיה של כלבים. כלב לומד משהו ברגע שקורה לו משהו, בסדר? אם אני לצורך העניין את רוצה ללמד כלב לשבת, ברגע שהוא ישב, אני צריכה לתת לו איזשהו חיזוק. בסדר? ככה הוא ילמד שזה משהו שכדאי לו לעשות. אם אני רוצה ללמד את הכלב לא לעשות משהו, אני צריכה שיקרה לו באותו רגע איזושהי חוויה שהיא פחות נעימה. זה ההבדל בעצם בין תיקון לבין חיזוק חיובי, שזה משהו שחייב להיות באותו רגע. זה לא להריח את הפיפי שלו? מה למשל? לא. אוקיי, אז בוא נעשה קודם כל... מה למשל? אז בוא נעשה רגע סדר. חיזוק חיובי, מה זה אומר? חיזוק חיובי זה כל דבר שיהיה נעים לכלב. זה אומר שזה יכול להיות חטיף, זה לא חייב להיות רק חטיף. רוב האנשים חושבים שאם הם לא יתנו את הצ'ופר לכלב, אז אי אפשר ללמד אותו בשום דרך אחרת. בסדר, זה יכול להיות חטיף, זה יכול להיות... צעצוע שהוא אוהב, זה יכול להיות ליטוף, זה יכול להיות חיוך לכיוון של הכלב, זה טון יותר נעים. אם אני למשל רוצה שהכלב יבוא אליי, אני צריכה להתכופף,
זה משהו שיגרום לו יותר, שאני פחות אאיים עליו, אז הוא יבוא אליי. בסדר? כל דבר שהוא יכול להיות נעים לכלב, יגרום לו לחזור על אותה פעולה בעצם. בסדר? מה זה תיקון בעצם? כשכלב עושה משהו רע, אני צריכה בעצם באותו רגע להסביר לו שמה שהוא עושה זה לא טוב. זה יכול להיות להגיד לו לא, בטון יותר תקיף, ממש כאילו לא לגבול הזה, לא צעקה, אבל זה צריך להיות טון יותר תקיף, להיות יותר אסרטיביים, גם מבחינת הנפח גוף שלי, כמו שהסברתי, להגדיל נפח גוף. זה יכול להיות לקחת אפילו קופסת מתכת עם מטבעות בפנים, לעשות רעש, רעשן, משהו שיכול גם לעשות איזשהו רעש. יש כלבים שגם רובה מים עובד עליהם, יש אפילו ברמה של... זה מומלץ עם רובה מים? זה תלוי מי הכלב. רובה מים קטן של הכל בשקל. יש כלבים שזה, שהם, אם אני אעשה את זה ללברדור זה מבחינתו משחק, אבל יש כלבים שכאילו זה לא יהיה ככה. ספרי מנטה, בסדר? אפילו של מי פה. בסדר? אם יש כלבים שאפילו מנשנשים דברים מהרצפה ואני רוצה שהם יפסיקו לעשות את זה, נותנת אפילו שפריץ לכיוון, לא לכיוון העיניים וזה, אבל לכיוון, נגיד, האף של הכלב, לכיוון של הכלב. הם לא אוהבים את זה? הם לא אוהבים את זה. הם ממש לא אוהבים את זה, זה עובד מצוין. ואז? להגיד לו, לא באותו זמן, הוא הפסיק לעשות את זה, כי זה לא נעים לו. בסדר? זה שורף להם או משהו כזה? לא, את לא עושה ממש ישירות עליהם, לכיוון. כאילו, זה שפריצר. הם לא אוהבים את הדברים האלה. אני לא עושה פינה בבית, ידיים גורה, אז אני לא יכולה לתת על הרי... ככה. אז מבחינת, א', כרגע את במצב שאם את יחסי עליה, את כרגע נמצאת באיזושהי בעיה. כי מצד אחד את לא מוציאה אותה, כי היא עדיין לא מחוסנת. מצד שני... לא, אני מוציאה אותה. אוקיי, אז מבחינת הכלבה, צריך להבין שאם את לא תופסת אותה על חם, היא לא תבין. אין מה לבוא איתה אחרי זה לפיפי ולהראות לה את זה, כי זה לא עובד. לא. שלוש. ואם תופסים אותה על חם, מומלץ להעיר? זה ממש צריך להיות באותו רגע. אני ראיתי אותה עושה לפעמים פיפי, ומה אני יכולה לעשות? להרים אותה? להגיד לה לא, לבוא אליה, להגיד לה לא, להרים אותה בידיים, זה בדרך כלל... אז בדרך כלל זה לא זה, זה בדרך כלל גורם להם להפסיק, אבל מה שאת צריכה זה לבוא ולהגיד לה לא. אם את רואה שזה, שימי אפילו קחי טוני בגיל חודשיים וחצי. היא לא עושה פעם פיפי במסלון, רציתי שהיא תעשה שם והיא לא עושה שם. והיא לאט לאט היא תלמד. היא סיבי שלה נעים, כלום. יש אגב חיתולים שמיועדים לגורים, שיש בהם, יש כאלה שהורסים, כן. תראו, בעיקרון מה שאת צריכה, מה שאני מציעה לך זה להוציא אותה כמה שיותר. גם אומרים לה לא ומרימים אותה, אבל היא צריכה להמשיך. ולוקחים אותה החוצה, להוציא אותה החוצה. אבל אם אי אפשר עוד רגע להוציא אותה החוצה, והיא כבר עשתה. אבל אם את הפסקת אותה באמצע, סביר שהיא תמשיך. זה מה שאתם צריכים לשאוף, שהיא תמשיך כן לעשות את זה בחוץ. אבל אם היא כבר עשתה, אז כדאי לחוס עליה או שכבר אין את ה... לא. אם היא עשתה באותה שנייה, אז להגיד לה לא ולהרים אותה. בסדר? לי חשוב שאם לא תפסתם אותה על חם, לא תיחסו עליה. בסדר? עכשיו... שהיא תפסיק להשתין. באמצע השתין? כן. באמצע... כן, כי בדרך כלל זה יגרום להם להפסיק. כן. בסדר? אבל גם אתם צריכים להראות לה מה כן לעשות. בסדר? זה המטרה של להוציא אותה החוצה. בעצם להוציא אותה כדי שהיא תעשה בחוץ. בסדר? מה שכדאי זה באמת... היא עושה הכלבה שלך גם בחוץ? כן. זה בדרך כלל נכונה. ברגע שהיא עושה בחוץ... אני לא עושה לעשות בלילה. עד עכשיו הייתי קמה בבוקר, והבית הייתי מחפש את השלוליות. אוקיי, אז את במצב טוב. זה אומר אבל כשהיא עושה בחוץ, לתת לה ישר איזשהו צ'ופר. תעשי איתה בדרך חיובית. לאט לאט היא תצליח. עכשיו אם את אומרת שזו כלבה בת חודשיים וחצי... זה רק בגלל שהיא אין לה את השליטה, בגלל שהיא גורה. נכון, כי היא גורה. אי אפשר לצפות. היא יודעת שהמקום למטה בחוץ לעשות. זה מצוין. היא הבינו את זה וקלטה את זה בהתחלה כלום. משהו מדהים. זה אותה כלבה? בעלי. בסדר, אוקיי. זה מה שרציתי. אז זה מצוין, אז היא בדרך הנכונה. אי אפשר, זה כמו שאני אגמול תינוק מחיתולים ובאותו יום אני אצפה שהורדתי לו את החיתול, זהו. זה לא יקרה, זה לוקח, זה תהליך. מה שחשוב זה שלא תהיו איתה גם נוקשים מדי, כדי שלא יהיה מצב, יש כלבים שברגע שאתם נוקשים איתה מדי, אחרי זה לא רוצים לעשות צרכים לידכם. ואז זה גם יוצר איזושהי בעיה. כשאני צועק עליה, היא עושה פיפי על עצמה. כן, אז תוריד טיפה, אתה יותר מדי דומיננטי איתה. קצת פחות. מה עושים? עכשיו, מה קורה? בהתרגשות, שהוא רואה אנשים ושמח ומתרגש, אז הוא עושה פיפי. בעיקרון כלבים כאלה שיש להם מה שנקרא השתנה קנייתית, זה לא, זה השתנה קנייתית, זה כלבים שהם קנויים כאלה, זה הרבה פעמים קורה באמת מתשומת לב וכאלה. בעיקרון, כן כדאי, אם זה קורה, זה קורה בבית? גם בחוץ. כי כדאי שאם מגיעים אנשים, זאת אומרת, אם זה משהו שאתה רוצה, קודם כל להוריד אותה, עכשיו כשהם נכנסים, לא ישר להתייחס אליה. בכלל, לא לתת לה תשומת לב, לא ליצור קשר עין, לתת לה להירגע. גם אתם. כי זה קורה בדרך כלל בהתרגשות.
בסדר, אבל זה לא, אם, זה לא קיים אצל כל הכלבים. זה קיים אצל חלק מהכלבים, זה בעיה בפני עצמה, זה נקרא השתנה קנייתית לגבי העניין של, של חשיפה. בסדר? אם אנחנו מדברים כרגע עם אוריינטציה לגורים, מאוד מאוד חשוב, עד גיל חצי שנה זה גיל קריטי לחשיפה, מאוד חשוב שכלב כן ייפגש עם כל מה שעלול לאיים עליו בעצם בעתיד, וזה אומר שרעשים חזקים, אם יש איזשהו מדרגות או מעלית, כל כלב ומה שהוא רגיל, אם זה כלב שרגיל לרדת במעלית, אז גם כדאי להרגיל אותו למדרגות. אם זה רחוב סואן, לצאת איתה בכוונה, יש כלבים שמגיעים מהמושב בגיל שנה לעיר, לא זזים, נדבקים לרצפה ואי אפשר להזיז אותם, כי הם לא מבינים מה זה הרעש הזה, לא יודעים מה זה אוטובוס, לא יודעים מה זה מסעית, לא יודעים מה זה אמבולנס, כל הדברים האלה מאוד חשוב לחשוף אותם כבר בעצם בגיל הזה, עד גיל חצי שנה. לתת לכלב לחוות כמה שיותר דברים, ילדים קטנים, כן לבוא ולהציק ולתפוס בזנב ולתפוס בצד של של הגוף, הרבה כלבים דווקא במותניים יש להם אזורים שהם רגישים יותר, לגעת שמה יותר, באמת להוציא כאילו לגינות כלבים, להפגיש עם כלבים אחרים אחרי החיסונים, בסדר? זה דברים שמאוד מאוד חשוב לעשות בגיל הזה, כי אחרי זה קשה לפצות, אנשים שלוקחים כלב פחדן בגיל שנה, לא תמיד יצליחו להביא אותו למצב שהוא באמת מתנהג נורמלי, בסדר? אז חשוב מאוד לעשות את ה... להגיע לדבר הזה וכן לחשוף את הכלב כמה שיותר. דבר נוסף, לגבי העניין של הצרכים, מבחינת כלוב טיסה, מה שצריך לעשות עם גור בעיקר זה קודם כל, כמו שהסברתי לכם, ארוחות מסודרות, בסדר? ברגע שאתם תתחילו לעשות את הארוחות המסודרות, יש הרבה אנשים שמשאירים פשוט את הקערה כל היום, ואז הכלב כל שעה אוכל איזה גרגיר שניים, וזה המון קקי בבית, בסדר? אז קודם כל מבחינת העניין של כלוב טיסה, בסדר? ברגע ש... ברגע שאתם בעצם משתמשים בכלוב טיסה, אתם צריכים בעצם להתחיל, אני אתחיל את השגרה בעצם מהלילה, בסדר? ברגע שאתם שמים את הגור בלילה בתוך הכלוב טיסה, דבר ראשון שאתם קמים בבוקר, צריך להוציא. לא, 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 קודם, אני קודם. והיא מתאפקת? כן. כן, היא בתוך הכלוב אוכלת? כן. אוקיי, אז את חוסכת לעצמך איזשהו טיול, יש הרבה כלבים שברגע שהם מתחילים פשוט להיות... לא, אחרי כן מורידים אותם. כן, אבל יש כלבים פשוט שברגע שמהירים אותם, קשה להם להתאפק כבר, בסדר? אז כדי למנוע מצב של שהצרכים בעצם יברחו לה בתוך הכלוב או דברים כאלה, אז כן כדאי לקום בבוקר, הראשון שקם בבוקר ומוציא אותה, מוציא אותה החוצה, ישר מהידיים החוצה, לתת לה כמה דקות להסתובב, לעשות את הצרכים ולהחזיר אותה לבפנים, לתת אוכל, כן מומלץ אחרי האוכל, כמובן, זה בעצם דורש שני טיולים בבוקר, אחרי האוכל עוד פעם להוציא לטיול, ובעצם בצורה כזאת אתם מתחילים בעצם כל שלוש שעות ככה להוציא את הכלב מהכלוב החוצה. היא כבר כמה זמן היא מתאפקת? היא לא מתאפקת לגמרי, זאת אומרת לפעמים בורח לה לפעמים... בתוך הכלוב? כן. זה כלוב גדר גורים או כלוב? כן, גדר. אוקיי. בעיקרון... היא כמעט ולא מתאפקת, אבל... קקי היא כבר עושה בחוץ. לא עושה בכלוב. אוקיי, אז זה לאט לאט. יש בעיה עם עודף טיולים, בגלל שהיא גורה ויש לה המון שתן, אני כל הזדמנות שאני רואה את זה, אני לוקחת אותה איתי. בעיקרון, לאט לאט, לא כרגע, כרגע זה טוב, כמה שיותר, התדירות מאוד חשובה, פחות חשובה האוכל. שאסור לזרוק, כאילו זה לא לפנק ולא להגיד. לא, אבל את תצטרכי להגיע למצב, לאט לאט, אני מציעה לך לעשות את זה לקראת גיל 4-5 חודשים, כן לעלות את הזמן שבין הטיולים, כי את צריכה גם ללמד אותה להתאפק. אבל זה לא כרגע בגיל 2.5, תחכי עד לגיל 4-5 חודשים, ואז כל פעם להעלות את זה באיזה חצי שעה, שעה. כדי שהיא, כן, עד שתגיע למצב שאת מטיילת איתה 3 פעמים ביום, כל 8 שעות, ואיך זה האידיאלי, בסדר? אבל מבחינת הכלוב חשוב להבין שאם היא עושה נגיד מחוץ לטריטוריה, שהיא מסתכלת בעצם על העניין של טריטוריה חיצונית, זה אומר בעצם שמבחינתה, כן, הוא גם משהו שהוא יכול לעשות. מה שאת צריכה לעשות זה להוציא אותה במידה, והיא כן עשתה את הצרכים שלה בחוץ, היא יכולה להסתובב חצי שעה בבית ולחזור אחרי זה לכלוב. אחרי 3-4 שעות, עוד פעם להוציא אותה, זה גם תלוי בגיל של הגור, בסדר? יש גורים בני חצי שנה שכבר יכולים להתאפק 5-6 שעות,
ויש גורים בני 3 חודשים שאני לא מצפה מהם ליותר מ3-4 שעות. בסדר? אז גם תלוי בגיל של הגור, פשוט חשוב לצמצם את ה... בעיקרון המטרה היא שהוא לאט לאט יתאפק יותר, וגם יותר יהיה משוחרר בבית. זאת אומרת שכל פעם אחרי טיול, כשהוא עשה את כל הצרכים, הוא יכול להסתובב בבית, אתם לאט לאט תגיעו למצב שהוא גם יסתובב יותר בבית, שהיא תסתובב יותר בבית, ופחות תעשה את הצרכים. מה שחשוב, בזמן שהכלב מסתובב משוחרר בבית, כן איזושהי תשומת לב על הכלב, כדי שתצליחו לתפוס את ההלחם כשהיא עושה בבית. בסדר? זה מאוד מאוד חשוב להבין, לתפוס את הנקודה הזאת, כי באמת, כמו שאמרתם, זה לא עוזר כאילו אם באים אחרי זה ושמים את הצרכים, שמים לה את האף בצרכים, זה לא. יש הרבה אנשים שחושבים, למשל באים אליי, אבל הכלב יודע שהוא עושה משהו לא טוב. בסדר? כלב שאוהב להרוס את השקית של הזבל, בסדר? כשהוא הורס את השקית של הזבל והבעלים שלו לא נמצאים בבית, הוא מאוד שמח, הוא מאושר, הוא אוכל ג'יפה שהוא מצא והוא כולו מבסוט. בסדר? מה המשוואה של הכלב? לא אני פלוס שקית זבל שווה משהו לא טוב. זה אני פלוס שקית זבל והבעלים שלי הגיעו שווה משהו לא טוב. בסדר? אז מאוד חשוב להבין שבעצם צריך לתפוס כלב על חם. בסדר? ברגע שאני תופסת אותו. על חם, מרים, היא לא תמשיך להשתין על הגוף שלה. אז היא אומרת שכן, רוב הכלבים לא. לא אמורים לעשות את זה. בסדר, אבל חשוב לי, כאילו... אני אף פעם לא תפסתי את ההלחם. כי היא עושה לא לידך, אבל אתה צריך לעשות, לצמצם אותה למקום יותר קטן ולהוציא. מה אורך הזיכרון של הכלב? יש לו זיכרון טוב, זה לא... לא, לגבי הקטע של... לא, זה לא משנה. אם אתה לא תפסת אותה הלחם, זה עניין של שניות. אז מה שאתה צריך, אתה צריך לעשות, בת כמה הכלבה? היא בת שנה ומשהו? שנה וחצי, שנה ו... זה צריך לעשות ממש ריסטארט למערכת. זה אומר כאילו ממש לתחום אותה במקום קטן, אפילו כלוב טיסה, ולהתחיל להוציא אותה לטיולים מסודרים. אחרת אתה תשאיר את הבעיה הזאת, היא לא תיפטר מעצמה. זה ממש כאילו להתחיל או לקשור אותה קצר, או להכניס אותה לכלוב טיסה ולהוציא לטיולים מסודרים, עד שהיא תבין שלא עושים. כרגע היא עושה כשאתה לא רואה, יש לה קטע ויש לה מספיק הזדמנויות. בסדר? ואז היא לא תלמד, זה ימשיך להיות רוטינה כזאת, מבחינתה היא תעשה מתי שהיא רוצה. בסדר? וזה כנראה לא, אתה רואה שזה לא עובד אם לא מתקנים אותה בזמן. אם אתה בא אחרי שעה הביתה וכועס עליה, זה כבר לא יעיל. אין כאן שום אפקטיביות. מה קורה אם יש גשם ברמים והכלבה פשוט רועדת, לא רוצה לצאת, לא מוכנה לצאת מהבית, רק רועדת, היא לא, כלום, היא לא מתקשרת אפילו. בעיקרון מאוד חשוב, כן, כי יש כלבים שכבר הבעיה נבנתה ומגיבים מאוד מאוד לא טוב לזה, ואפילו מגיעים ל... אני חושבת שאנחנו מגיעים לרסקיו כדי שהיא תירגע. אוקיי, אז יש כלבים כאלה. צריך... יש עוד משהו, למעשה זה התחזק מאז הקטע של צוק איתן. שהיה את האזעקות. שהיו האזעקות, אז היא התרגלה שיש אזעקות, יוצאים החוצה, יורדים קומה למטה. אוקיי. אז גם כשיש ברקים ורעמים וזה, היא רוצה שנפתח לה את הדלת, היא יורדת. תראו, מה שאני מציעה לכם, כן, מה שאני מציעה לכם זה... מה שאני מציעה זה למצוא איזשהו מקום שיהיה לה כמו הסייף זון שלה, כאילו ממש לסדר לה איזושהי קופסה או כלוב או משהו כזה שהיא תוכל להיכנס, הרבה פעמים גם מתחבים מראש מתחת לאיזה שולחן או משהו כזה. אני מכניסה אותה את המיטה שלה לחדר שלי בלילה. כדי שהיא תישן לידי, ככה זה... לי חשוב שתבינו כאילו שברגע שאני בא ונגיד, אין בעיה, פשוט כאילו מה שצריך לעשות זה באותו רגע לתת לה להתמודד עם זה לבד. אין משהו שאתם יכולים לעשות. אם אתם תבואו נגיד ותלטפו אותה. אם אתם מרגישים אותה ומלטפים אותה. זה לא טוב. זה לא טוב, להפך אתם מחזקים את הבעיה. בגלל זה גם חשוב לי אתם, מי שיש לו גורים כרגע, זה דווקא זמן טוב להיחשף לדברים האלה, ומאוד חשוב, אם הכלב מפחד, לתת לו להתמודד, לאט לאט הוא יבין שזה רעשים שהם נורמליים לחלוטין. מה זה לתת לו להתמודד? לא להתייחס אליו? לא להתייחס. מה שאתם כן יכולים לעשות, זה ליצור לה איזושהי חוויה חיובית, נגיד לזרוק לה איזשהו כדור בזמן הזה, להסיק אותה, שהיא תוציא אנרגיה, זה יעשה לה רק יותר טוב. בסדר? היא פשוט תתעלם מהרעשים האלה, בסדר? אבל אם אני בא... כן, כשאני בא לצורך העניין לכלב שהוא מפחד ואני בא ומרימה אותו ומלטפת אותו, אני בעצם מחזקת את אותו פחד. בסדר? עכשיו, זה מגיע לרמות שבאמת יש כלבים שנאלצים לקחת טיפול תרופתי. בסדר? אם זה מגיע למצב של כלבים שהם מועדים והם חרדתיים והם מרעירים והם זה מבחינה בריאותית. כאילו היא ממש רועדת והעיניים שלה להיות אדומות, מתחילה לפחד, אז זה רסקיו כדי שהיא תירגע. בסדר, אם רסקיו עוזר לה זה טבעי, זה לא בעייתי.
כן, טיפות רסקיו זה בסדר, אבל מה, מה שכן חשוב זה תסדרו לה איזשהו מקום שהיא תרגיש בו נוח עם... כאילו חוץ מהמיטה שלה עוד מקום... אתם יכולים אפילו לשים לה את המיטה שלה מתחת לאיזשהו שולחן. בסדר, האפקט של, של מקום קטן שהוא סגור גורם להם, זה סוג של אפקט מערה. כן, האמא לוקחת את הגורים ומחביאה אותם בתוך איזשהו גוב כזה, זה אותו אפקט. הם צריכים להרגיש שהם בטוחים באיזשהו מקום. אז זה בסדר שלא לוקחת אותה לכם. זה בסדר, רק חשוב לי שלא תשבי לטפי אותה. בסדר, לתת לה להתמודד עם הדברים. בעיקרון, אז מה שחשוב לקחו בחשבון מבחינת כלבים, מאוד חשוב להבין, גם שנגיד אם אתם באים איתם לווטרינר והכלב לחוץ ואנחנו נורא מלטפים אותו וזה, אנחנו ניצור לו איזושהי חרדה. תתנהגו באופן נורמלי, זה באמת מנוגד למה שאנחנו כאילו חושבים, מה שאנחנו מרגישים, אבל האמפתיה הזאת בסופו של דבר כאילו היא מאוד נורמלית לנו, היא מזיקה לכלב. בסדר, אז תשימו לב שאתם כן עושים את זה בצורה שהיא נכונה וכן חושפים את הכלב בדברים האלה. תחשבו שזה עבודה שכדאי לעשות כי אתם באמת תהנו מזה אחרי זה. בסדר, מאוד חשוב העניין של לחשוף אותו לכל הדברים האלה, להוציא אותו כמה שיותר החוצה ומבחינת צרכים גם להשקיע בזה, בעיקר עם גורים. זה תקופה מאוד אינטנסיבית בהתחלה. אחרי זה, אבל יש לזה הרבה יתרונות. אם חינכתם כלב לפי מה שאתם רוצים, אתם תסכו באחלה כלב. בסדר? מאוד חשוב העניין הזה. יש לי שאלה בקשר לצרכים. זה מומלץ לשים להם בבית מגבות בכל מיני פינות כדי שהם ירוצו לשם לעשות את הצרכים? זה תלוי באיזה גיל הכלב, באיזה שלב של הגמילה. היא הולכת לפעמים לא, אבל הרוב היא כן הולכת לשם. עד גיל חצי שנה זה סביר. אחרי גיל חצי שנה אני כן ממליצה להוציא כי כבר די. לא, את לא רוצה לתת לכלב לגיטימציה עדיין לעשות בבית. מה שאת אומרת לה ברגע שאת משאירה כאילו את הדברים האלה בבית, המגבות, עיתונים והדברים האלה, את יכולה עדיין לעשות בבית. בסדר? עדיין יש לה את המגומות האלה. כן, עד גיל חצי שנה זה עוד נורמלי כי אין מה לעשות, יהיו פקשושים ועדיף שהיא תעשה במקום אחד, אחרי זה להוציא את זה. בסדר? אחרי זה כבר לדאוג שהיא תעשה את כל הצרכים בחוץ, טיפה להתאמץ יותר. וזה יעבוד. בסדר? עוד שאלות? כן. כן. מצב של רגלי ושבי, טניה, כל הדברים האלה, באיזה גיל עובדים איתם עליהם בפנדה? כדאי להתחיל בסביבות גיל חצי שנה. כן, לא בגלל... תראו, יש דברים שאפשר כבר עכשיו. פשוט מה שקורה באילוף, אפשר ללמד אותה לשבת. אבל זה הסף ריכוז שלה הוא בערך של דקה, בסדר? אז אחרי זה היא תשבור, ואז אם אתם קוראים למאלף ועושים שיעור, ששיעור בסביבות 3/4 שעה, היא אחרי 5 דקות כבר לא יהיה עם מה לעבוד. בסדר? אז קחו בחשבון, כן כדאי בסביבות גיל חצי שנה. עכשיו יש דברים שכן אפשר להתחיל עם הכלב לפני, למשל גור, כן כדאי להתחיל נגיד את הפקודה של אליי, שכלב יבוא אליכם. זה אומר כאילו כל פעם לקרוא לה, לעשות רעש, לשדל אותה שהיא תבוא. תחשבו גם מבחינתכם, כרגע הרבה אנשים נגיד שהיא תבוא אליכם. כן, אבל יש פקודה כאילו, הפקודה המקצועית, המונח המקצועי זה אליי. בסדר? זה שהכלבה תבוא אליכם. עכשיו אם אתם תתחילו עם זה בגיל הזה, זה יהיה לכם הרבה יותר קל אחר כך. יש אנשים שנגיד בגיל שנה הבאים משחררים פעם ראשונה את הכלב ורודפים אחריו חצי שעה כדי לתפוס אותו. בסדר? אז כן כדאי להתחיל עם הפקודה הזאת לפני, גם בבית כשאתם קוראים לה, לבוא, לקרוא לה, לעשות לה כל מיני רעשים, כי זה דברים שמשפיעים עליהם, כל הרעשים האלה משפיעים עליהם בגיל הזה. להתכופף, לקרוא לה, להביא לה איזשהו צעצוע שהיא רוצה, כי זה ייכנס עכשיו מאוד טוב, בסדר? זה דברים שיקרו כאילו ממש מהר. אז מאוד חשוב להתחיל עם הדברים האלה. עכשיו מאוד חשוב לי שתבינו שאם אתם נגיד, דיברנו על העניין של מתי לחזק ומתי, איך כלב מבין דברים, אז הרבה אנשים באמת משחררים את הכלבים שלהם, ואחרי זה כאילו באים, אפילו בתוך גינת כלבים, יש הרבה כלבים שקשה כאילו לתפוס אותם בתוך הגינה, ורודפים אחריהם, ואתם כבר מתוסכלים כי צריך ללכת לעבודה או ללימודים וכל הדברים האלה, איך שהכלב מגיע אליכם, מוצאים עליו את כל התסכולים שלו, מה הוא יבין? לא כדאי להגיע לבעלים שלי. בסדר? אז חשוב שתבלעו את הרוק, תבואו לכלב, תגידו לו כל הכבוד, תנו לו ליטוף, תקשרו אותו ברצועה, שיהיה לו איזשהו חיזוק חיובי, גם אם זה גם, כמו שדיברנו על זה, מאוד מנוגד למה שבא לכם לעשות באותו רגע, תזכרו שאם אתם תיחסו על הכלב, זו טעות. בסדר? וזה דברים שכדאי כבר להתחיל עכשיו. כן. משרוקית של כלבים. כן. איך זה יכול לעזור בכל עניין האילוף? זה להרגיל לרעש מסוים. זה טוב, אפשר להשתמש בזה, נגיד אם את קוראת לכלב,
גם לשרוק לו. זה עושה רעש וזה גם מסתובב, זה... לא, זה תלוי גם איזה משרוקית, זו משרוקית של 200 מטר בערך. בסדר, וזה משחקים עם איזשהו עם תדרים. זה רעש מסוים שאתם יכולים להרגיל את הכלב, לצורך העניין כשאתם מטיילים איתו בחוץ, אם את תשרקי, תתחילי לשרוק לכלב, לכלבה כשאת קוראת לה, היא תבוא אלייך, היא תזהה את הרעש הזה, זה כמו שריקה מסוימת שאת שורקת לבד, רק שזה בתדר שהם שומעים יותר טוב. גם הצעצועים האלה של הסקוויק, אלה שעושים את הרעשים, בסדר, זה גם טוב אם יש לכם כלב שמגיב לדברים האלה, ללכת עם דבר כזה לגינת כלבים, אפילו רק עם הצפצפה של בפנים, כי כשאתם תעשו את הרעש, הכלב איפשהו מתפקס אליכם, בסדר? יהיה איזשהו משהו שיכול לקרות. אני ערב, כל פעם באה בשקל, כשהכולם זה, לוקחת גרב של זה ונעל של פה ושם. הנעליים החמוד, יש להפליץ שאתה נעליים חמוד. תראו, מה שאתם צריכים, כמו שהסברתי, אתם צריכים לתפוס אותה על חם. מה זה אומר? כן, היא לא תחומה באיזשהו מקום? יש אותה, סמיכה שערי. לא, אבל כל הבית כאילו פתוח לה, היא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. אז א', אפשר גם להגביל אותה ופחות לתת לה את זה, אבל מה שאתם צריכים לעשות איתה, אם אתם רוצים ללמד אותה משהו, זה בעצם ליצור תרגיל, בסדר? אם אתה תשאיר לה נגיד את הנעל ותעשה את עצמך כאילו אתה מתרחק, בסדר? ברגע שהיא תבוא ותיגע בזה, אז לעשות איזשהו משהו שהוא לזרוק לכיוון שלה, איזה משהו שיעשה רעש, אם יש לך עט ביד, אם יש לך מכסה של סיר מינירוסטה, משהו, לא, זה פשוט, כן, זה מה שצריך, כאילו ליצור איזושהי סיטואציה שקורה לה משהו לא נעים, בסדר? גם אסור, אבל היא חשוב, אם אתה, תראה שאם אתה תעשה את הרעש הנכון, אם אתה תזרוק לכיוונה משהו ממתכת, האפקט של זה יהיה יותר טוב. בסדר? למה? כי היא גם לא בטוח מקשרת את זה אליך. בסדר? ברגע שקרה לה משהו לא נעים, בזמן שהיא עשתה את זה, היא תפסיק. עכשיו, יכול להיות שזה יהיה ספציפית עם הנעל הזאת, ותצטרך לעשות את זה גם עם נעליים אחרות, עם גור עובדים קשה, אבל אתם כל הזמן צריכים לתפוס את מה היא מתעסקת. אני יודעת שאני מוכנה לוותר עליה. אני מוכנה לתת לה שתתחרה עליה, תהנה איתה. אני לא ממליצה לכם, אני ממליצה לכם לקחת צעצועים שמיועדים לה ולא לתת לה את הדברים האלה. מומלץ לשים מחסום שיוצאים החוצה אם היא נוהגת לאכול כמה שירות. אז כדאי להרגיל אותה כקטנה. זה לא יכול לתסכל אותה המחסום הזה? אם תרגילו אותה כמו שצריך, אז זה לא יתסכל אותה. או לחנך אותה לא לאכול דברים מהרצפה. אי אפשר, זה כמו שהיבבה, כי אז אני ממליצה לכם כבר מעכשיו להרגיל אותה לא. ללכת כאילו עם מחסום. עם מחסום. כן, אם היא תתרגל. כן, אבל אם זה כל הטיול, תרגילו אותה כבר מעכשיו עם מחסום, כאילו, ואז יהיה לכם פחות קשה אחר כך. ואז זה איזשהו שלב אפשר להוריד את המחסום? תלוי כמה היא גרגרנית. תלוי, אבל פשוט באיזשהו שלב זה לא יפריע לה והיא תתנהג נורמלי בטיול וזה לא יהיה אישיו, כאילו. זה יפה אותה. כן, כן. יש לי כלבה שמדי פעם יש לה התקפות של נביחות. אוקיי. מה, בבית סתם? כן, או עם... גם בבית סתם, גם אם היא שומעת מישהו שעולה נגיד למדרגות. לא, קשה לחיות עם זה, מה? מה, איזה סוג? היא כל היא מעורבת, אנחנו לא יודעים ממה, בת חצי שנה. מה שאתם צריכים לזה להתחיל לתקן אותה כבר מעכשיו, זה אומר כאילו שכן כדאי להשאיר אותה נגיד בבית עם רצועה, וכשהיא מתחילה את הפרץ נביחות הזה, לבוא ולתקן אותה, להגיד לה שבי במקום, לתת לה איזושהי אפילו פקודה חלופית, פשוט להתעסק עם משהו אחר ולהרגיע אותה, אבל זה דורש מכם, אני ממליצה לכם לשים לה איזושהי רצועה כדי שתגיעו אליה כמה שיותר מהר. בסדר? או אם אתם לא באזור, תנו, זרקו איזשהו כדור או משהו כדי שהיא תפסיק. אבל אתם צריכים להרגיל אותה, להירגע. מה שאני הייתי עושה בסיטואציה הזאת, אתם גם יכולים ליצור, אם היא נובחת כשדופקים בדלת? בטח. אוקיי. אז לבקש מאנשים, שאפילו אורחים שאמורים להגיע אליכם, לבקש מהם שיגידו לכם לפני, לקשור אותה, פשוט לעבוד איתה, להושיב אותה, להגיד לה לשבת, לא לזוז, עד שהם בעצם מגיעים. זה קצת לעשות איתה משמעת. וזה משהו שעוזר לטווח כן, הארוך? כן. זה לא צריך כל החיים לקשור? לא, היא באיזשהו שלב תירגע עם זה. מבינה. כן. כן, מה שחשוב אבל כשהיא רגועה, אתם צריכים לזכור גם כשכלב מפסיק לעשות איזשהו משהו, לצורך העניין היא מפסיקה לנבוח או היא מפסיקה לתפוס את המכנסיים וזה, לחזק את הכלב, להגיד לו כל הכבוד, כלב טוב, לתת את הליטוף הזה שצריך, כדי שהוא ידע איך צריך להתנהג, איך רצוי להתנהג.